לגבי שמוליק, ואפרופו, הוא הלא כתב סיפורים קצרים על ילדותו ועל חייו, ויש פרק אחד שפרסם, אבל לא פרסם בקבוצה הזאת, ואני רוצה לקרוא אותו. כל העובדות נכונות, הוא שינה רק את השמות. אז במהלך זה אני אסביר לכם מי הוא מי. זה נקרא החרם. יש אישור שמולי. כן, כן, הוא ביקש גם שאני אקריא את זה. מוטי זה שמוליק. לא זכה להכיר את אמו עד גיל 46, אמו הביולוגית. בהיותו תינוק נפרדו הוריו במחלוקת קשה. אביו יואל, לאביו קראו אברהם, ואני הכרתי אותו, קרא את התמונות המשפחתיות וכל זכר לדמותה של אמו מלכה, לאמא שלו הביולוגית קראו רגינה, הועלמו. כחלק מהסכם הגירושין אולצה מלכה, רגינה, לוותר בדרכונה על מוטי, שמוליק, רישומו כבנה נמחק. רק בדרך זו הסכים יואל להחזיר לה את הדרכון האמריקאי שלה ושילח אותה לדרכה אל בית הוריה בחזרה למיימי ביץ' פלורידה. היא במקור הייתה מקובה, שמוליק נולד בקובה. יש לה אזרחות קומה? קובאני, מפיץ. כה עצובה הייתה שנותקה מפרי בטנה, שלידתו הייתה המאורע החשוב והמשמח ביותר בחייה. לא הוגדרו לטובתה כל הסדרי ראייה עם הילד. בימי הולדת נהגה לשלוח אליו מכתבים בחשאי, צ'קים צנועים, אותם יואל העלים בקביעות, או קרא, נכון שמוליק? קרא או העלים? קרא או הכניס לבנק? לא, הוא העלים. לא הגיע לשמוליק. גדל מוטי, שמוליק, ופרח, ונסע לאיש נעים הליכות וברוך כישרונות. ככה הכרתי אותו. צעיר ממני ב10 שנים. גם יפה תואר. והיה יפה תואר. יחד עם זאת, אישה, גם אישה. יש עדויות. ברכה הכירה אותו אז. ברכה בדיוק הכירה אותו. הוא לא היה. הוא היה, הוא נשאר והוא יהיה. יחד עם זאת, מוטי תמיד חש שמשהו חסר לו. נפשו לא מצאה מרגוע. ככה הכרתי אותו. יום אחד, בהיותו בבן 43, ביקר עם חברתו ניבה, שזו אני, במלון מנדרין. ישבו בלובי, זה היה לפני סרט, נהנו מכוס קפה, ממתינים לתחילת הקרנת הסרט. ממולם פסק גבר הדור למראה, כסוף שיער, בחליפת טוויד אנגלי. זה נכון, ככה הוא היה מתלבש. מי זה הוא? לרגע, בחליפת טוויד אנגלי משובצת, ובדידות פנה אל ניבה, שזאת אני, מברכה לשלום משל היו מכרים ותיקים. ניבה הציגה את מוטי בפני הזר, שכינויו מיכה. הוא היחידי פה שנשאר בשמו אמיתי, זה פרופסור מיכה נוימן, פסיכיאטר ידוע שניהל את בית חולים שלוותה. הם החליפו ניבה ומיכה מספר מילות נימוסים, ומיכה פנה לדרכו. מי זה? שאל מוטי את ניבה. מיכה היה הפסיכולוג שלי, שאליו הלכתי לטיפולים שנים רבות. אני עונה לו. תשמע, אם היית מכיר אותי לפני זה, אז היית מבין שזה עזר, ועשיתי דרך ארוכה, אבל nobody's perfect. אז אני חוזרת, למרות שזה לא עזר. זה מאוד עזר, אחרת לא הייתי עומדת פה ומעיזה לחשוף את חיי. מיכה היה הפסיכולוג שלי, שאליו הלכתי לטיפולים שנים רבות, ענתה ניבה. מוטי נראה מאוהר מעט, ואמר, אם אני אחליט יום אחד ללכת לפסיכולוג, נראה לי שהוא יתאים מאוד. הוא קלט אותו, והוא אמר לי את זה. את יודעת מה, אם אני אחליט יום אחד ללכת לטיפול, אני רוצה את האיש הזה. נראה לי שהוא יתאים לי מאוד. אמר ולא יסף.
לימים אכן חשק מוטי בטיפול פסיכולוגי, והוא בעידודה, אני מוסיפה, נמרץ מאוד של ניבה, הוא החל לבקר אצל מיכה. לאחר 3 שנים חזי, נפל דבר באחד המפגשים הטיפוליים. מוטי הבין לפתע שייתכן שהקשיים שחווה בעולמות הרגש, מה שהביאו לטיפול, אינם לא בעטייה של אמו הנפקדת מחייו, אלא בגלל אביו, הנוכח מאוד ובהגזמה יתרה. ופה אני ארשה משפט קטן, זה מאוד בעדינות שהוא נוכח מאוד. הוא היה איש מאוד שתלטן, מאוד חזק, מאוד אלים. אני הכרתי אותו. הטלטלה למוטי הייתה עזה. הוא החליט לעדכן את יואל, שהוא נמצא בטיפול פסיכולוגי. יואל זה אבא שלו, כן? יואל אמר, טיפול פסיכולוגי זה לפסיכים. שמע לי, אני אהיה הפסיכולוג שלך. זה הכי נכון וטוב. אתם מבינים שהאבא הזה אמר, אני יכול להיות הפסיכולוג שלך. האבא הזה שדפק הרבה אנשים והרבה משפחות. הוא היה אגב גרוש 3 פעמים. היה לו הרבה ניסיון. מוטי נרתע מהרעיון ללכת לאבא כפסיכולוג, והוסיף ואמר, אני אמשיך לקבל את הטיפול הפסיכולוגי מהפסיכולוג שלי, ובנוסף החלטתי לאתר את אמא שלי בארצות הברית ולבקר אצלה. וזה אחרי 43 שנים. יואל נדהם, אתה בוגד, הוא אמר ולא יסף, אבא שלו. חודש עבר ולא הייתה תקשורת בין יואל למוטי. בתום החודש רצה הגורל, וחנה, לא אני, זאת אחות של יואל. זה דודה, מי זאת הייתה? מאירה? גאולה. גאולה. דודתו של מוטי נפטרה. התכנסה המשפחה בבית העלמין בהרצליה לטקס הקבורה. מוטי חש שמשהו מאוד אינו קשורה. מבטים רושפים, עוינות, דבר שמקודם לא היה. נגמר הטקס והודיעו שהכל נוסעים אל ביתה של האחות אושרית, זאת רחלה, הכרתי אותה גם, בתל אביב למפגש וסעודת מצווה. הגיעו אליה, ובינתיים יואל, אבא שלו, לא החליף מילה עם מוטי מטוב ועד רע. לאחר הסעודה התיישבו בסלון דמם חצי מעגל, האחים של האבא, הדודים. מוטי, אושרית, שלמה ומוירה, זה דוד יוסקה ואשתו, נכון? הכרתי את כולם. ומוטי הוזמן, זה מעניין, יש פה כאלה שמעניין אותם. מירי, אל תפריעי. לא, השמות. טוב, בסדר. לא יודעת מי יוסקה. מפני שזה החיים שלו, האמיתיים. אבל השמות טוב, בסדר, שמענו. תגיד לי, מה אתה חושב לעצמך? שאתה בוגד באבא שלך ומתכנן ליצור קשר ולנסוע לבקר את רגינה, את מלכה? שאל בזעף שלמה. יואל ישב ושתק, וכך גם 2 אחיות. מוטי ענה והסביר שגם לחתולה יש זכות להכיר מי ילדה אותה. זה חשוב לגיבוש הזהות והאישיות השלמה. או אז קם יואל וצרח, הוא היה איש מאוד אלים. אתה לא תעיז, אתה בוגד ואתה תשלם על זה מחירים שאתה לא מאמין. מוטי, שעד אותה העת היה ממש ככבשה צייתנית לכל גחמותיו של יואל, התנער, זינק ממקומו ואמר, אתה עשית לי מספיק נזקים בחיים. אמר, אתה הפרדת אותי מאמא שלי והדבקת לי אמהות ממלאות מקום והעלמת כל זכר לקיומה. מה, יש... זה בסדר, תמשיך. לא, תמשיך. הם ניצבו זה מול זה, מתקרבים בשפת גוף מאיימת, אווירת אלימות מעשית נוצרה. אושרית ראתה זאת ומיד התעשתה, זינתה ממקום מושבה, נכנסה בין שני הניצים ובגופה הפרידה ביניהם. אתה לא הבן שלי יותר, צרח יואל, פסע נמרצות אל הדלת, לקח את מעילו ועזב בטריקת דלת. אחריו החזיקו ויצאו כולם.
אושרית נשארת כולה מהמאורע שהתחלל בצל קורתה, הציתה סיגריה דקיקה מבין שפתיה אל מול מוטי סננה. יותר אין לך אבא ולא משפחה, מעכשיו אתה תהיה לגמרי לבד בעולם. מה שהיה. מוטי לקח את מעילו והלך, דבריה של אושרית התקיימו, מאותו רגע הוא הוקם ממשפחתו, לא דיברו איתו מטוב ועד רע. כשהתקשר לשאול מה נשמע, תרקו את הטלפון בפניו כשזיהו שזה הוא. כך התמידו אחים בחרם לפי הסדר הבא, 1 3 שנים, 1 8, ואבא יואל עד 3 חודשים לפני מותו. למותר לציין שמוטי זועזע והושפע עמוקות מחרם דרבנו גרשון הזה, חוסר הפרופורציה בין רצונו להכיר את האישה שילדה אותו לבין חומרת העונש על כך. הדהימה אותו אכזריות הצרופה והנחישות שבה יישמו אותה אוהביו לשעבר. ביום אחד איבד את כל מה שהחשיב במשפחתו, נאלץ לנתק את חבל הטבור הרגשי ולצאת לחיים חדשים. בדיעבד התברר שרק עשו לו טובה והוא פרח וגם לבלב בעצמאותו המוחלטת.